שהיה להם גם רקם שלהם היה איתם. יש להם את הפלחן שלהם שעשה סבל נמר, שזה האמון הראשון שלו כנמר. במהלך כזה, כדי לפתוח את השטח. טיפה יותר קדימה, שלא יהיה מצב שמישהו מהאנשים שלך מספר לך מה קורה, תמיד ספר להם אתה מה קורה. אלה שלפניך, את כל האזור כפתח השלט, מה שקורה מסביב, יראו טיפה יותר קדימה. אתה סחו בסדר, שלושה שבועות בפלוגה? איך פגשת לך בברך, לא? נכון, בברך. אבל בסדר? תפסת? כן, שלום. תגיד בסדר? בסדר. מה שמסתובב בין... זה יפה, לפזר על כל היד! תרגלו את כולם! תרגלו, תרגלו את...